רוצה לספר לכם משהו. אמרו שצריך להיות איש. יש היום תופעה חדשה בארץ. אנשים חילונים מבקשים ללמוד יהדות. רוצים ללמוד גמרא, בכל מקום. יש היום ישיבות הסדר חילוניות. זו תופעה רחבה, רבה. יש כאלה שאומרים, מה זה, אני בלי אמונה בקדוש ברוך הוא, בלי שמירת מצוות, מה זה, יש לזה ערך או לא? אני אמרתי, מה שאמרתי לפני כמה שנים פעם, היה עם סימפוזיון עם הסופר על בית יהושע ועוד מישהו, ואני שומע את השאלה הזאת, איזה ערך יש? איזה ערך יש, בבקשה, איזה ערך יש, אנשים עוסקים ביהדות, לומדים גמרא, בלי אמונה בקדוש ברוך הוא, בלי נכונות לעשות, לקיים מצוות. סיפרתי סיפור, סיפור חסידי, תקשיבו. ליאון, תקשיב, ליאון. היו שני אחים בחסידות, רב זושה ומי היה אחיו? הרב ליכטנשטיין צריך לדעת את זה. פעם בא רב זושה לאחיו רב אלמלך, אומר אלמלך אחי, ביטר, מר לי מר, מה יש לך? אתה יודע, אני כל פעם בסביבת שבת מרגיש איזו התרוממות, איזו התעלות, מן רוח הקודש. והייתי שמח, פתאום נכנס במחשבה, אז אולי זה הכל, זה אילוזיה, הכל זה אשליה, הכל זה לא אמיתי, זה רק איזה משהו פסיכולוגי. וזה לא נותן לי מנוחה. אמר לו, אחיו של רב זושה, מה? אומר מלך מלך. אתה יודע, יש לי עצה. קח פעם, באמצע השבוע, קח, תעשה, תיקח מפה לבנה, ותיקח צ'ון, ותיקח חלות, ותגיד, תזיז מירות, ותראה, אם זה יתן לך הרגשה הזאת, תשימה, זה לא אמיתי. אם לא, אז כנראה שזה רק שמה. טוב, אומר זה רעיון טוב. זושה הלך, עשה כמו שהאחיו אמר לו, עשה באמצע שבוע ביום רביעי, לקח איזה שם מפה על השולחן, מפה לבנה, שם חלות, שם חלות, טוב, מה? טוב, עשה את הדבר הזה, הלך באמצע שבוע, לקח מפה לבנה, השיג חלות, ועשה מזה שום, והתחיל לשיר זמירות. והנה, ממש אותה התעלות, פתאום מרגיש שזה מהלוח הקודש. בא למלך, ביטר לי, לה, עשיתי כמו שאתה אמרת, והנה, גם בן תשוע, הייתה לו אותה התרגשות, כמו שישבו בשבת, סימן שכל זה שקט. אמרנו לו במלך, זו שאני, אני מתחרה עם משהו. אני חושב, זה לא ראיה. שבת זה דבר כל כך גדול, אפילו מחכים אותה, יש התרגשות. אמרתי לעל בית ישוע, תשמעו, מה שאתם אפילו עושים זה חיקוי. מה שאתם לומדים יהדות בלי הקדוש ובלי תורה מצוות, זה רק חיקוי. אבל זה, התורה זה דבר כל כך גדול, היהדות כדבר כזה עשיר, שאפילו מחכים גם כי יש התרגשות. Thank you.
פשיטה דבר שסיפרתי קודם, למאיר שמחה, איך נקרא הספר שואל התורה? משך חוכמה. אומר, יש לפעמים שחשוב הזהות העברית, ה-Jewish identity. במצרים לא קיימו מצוות, עשו עבדה עבודה זרה, אבל שמרו על הזהות העברית, שמרו לשונם, בבבל היו שם צדיקים, אבל לא דיברו עברית, דיברו אשדודית, לא שמרו זהות. יש לפעמים שחשיבות רבה לשמור על הזהות העברית. אני לא יודע להזהיר יהודים בתשובה. יש כאלה שהם כל מיני פטנטים שלא שרו מאבותינו, כל מיני פטנטים יכולים להזהיר בתשובה. אני לא שייך. אני רק רוצה לשמור, יבוא משיח או יבוא נביא, אגידו, אדוני הנביא, אדוני משיח, כל אלה יהודים, בבקשה, תעשה מהם בעלי תשובה. אני לא יכול לעשות. יותר מזה אני לא רוצה, כל מה שאני מבקש היום לעשות ליהודים, אני לא מחפש לעזור בשביל, אני לא יודע איך עושים את זה, אני לא יודע, יש כל מיני פטנטים, אני פשוט מתלהב. אני לא יודע איך יהודים, לא מזמן פרסמו ספר שעשה רושם רב, מקימי, איזה סופרת, חילונית, שחקנית, מתארת, חזרה בתשובה. כל הספר מעניין מאוד, ראיתי. זה הלבטים מאוד יפים, עד שמגיע לברסלב. מגיע לברסלב, משוגע מטורף, מה המצב בברסלב? פתאום, אני לא יודע, איך אפשר אחרי כל לבטים אינטליגנטים להגיע לברסלב? ככה זה. אז אני לא יודע, אני אומר, היום להגיע לזהות יהודית, זה יש לפעמים בחינה של שמע ישראל. פעם, לקרב יהודים זה היה לקרב יהודים לתורה ומצוות. היום, אם אני נמצא בארצות הברית, הייתי פעם, שאלתי כאן, פעם הייתי בשוויצריה, באירופה, שאלתי כמה נשיאים תרומת, איך קוראים נשיאים תרומת? מה? סימוליישן. כן. כמה אחוז יהודים שהם יושבים עם לא יהודים בשוויץ? אחד אמר 30 אחוז, אחד אמר 40 אחוז, אחד אמר 60 אחוז. זאת אומרת, אתם לא אכפת למה שקורה, איך אתם לא יודעים? אני באתי לשוויצריה, הלכתי עד ז'נבה, היה שם חם הלפרין, ידוע, עבד גם בשביל המוסד. הלכתי רק, הוא יודע מה קורה, שאלתי מה קורה באוניברסיטאות באירופה, מה קורה? אז אמר לי דבר מעניין, יש הרבה נשאי תרובת, ומה קורה אחר כך? הגויים לא רוצים לקבל אותם, אז באים לחפש איזה חומץ של יהודים. תופעה מעניינת. אנשים אתם, לא אכפת למה קורה כאן. אני שואל כאן, הייתי פעם לפני הרבה שנים, הייתי בריברדייל. שאלתי כמה יהודים יש כאן, אמרו לי 70 אלף, אני אומר, נראה לי מוגזם. אמרתי, אני רוצה לראות את כל בתי כנסיות. האורתודוקסי, הרפורמי, אפילו של נעמד, של חוץ מרפורמה, עוד יותר גדול. מה? כן. אמרתי, עשיתי חשבון כמה יהודים יכולים להיכנס. נניח, פעם בשנה, במילר, אנשים באים להתפלל. עשיתי, אם היה צפוף, מגיע ל-10,000 יהודים. בכל הבטוחה, איפה האחרים, איפה 70 אלף, אין, אומרים יש עוד כמה אלפים שנותנים ל-UJA, נותנים לכסף למעביד. איפה זהות יהודית? הבעיה הגדולה של זהות יהודית. לכן, בארץ ישראל יש דבר אחד, כולם יהודים, וזה דבר גדול. אבל כן, אני כאן לא יכול לדבר בארצות הברית, כי ברגע שהם שואלים אותי שאלה, אני אומרת, לא באמריקה, באמריקה זה כל מה שאני אומר, זה טריפוס. בשבילי, כל יהודי שהולך לאיזה בית כנסת ששומר על ה-Jewish identity, בשבילי זה חשוב. מה אני יכול לדרוש יותר? מה, קונסרבטיבים רפורמים, מה, זה נכון, אתה צודק. אני לא מדבר עכשיו מבחינת שמירת מצוות, אתה חושב, יש חשיבות רבה לעצם הדבר שיהודים שומרים על יהדותם. יהודי שנוסע לארץ ישראל, יהודי שלא נוסע, כמה יהודים נוסעים לארץ ישראל? אומרים לי הרבה. כולם אותם יהודים שהיו לפני שנה, לפני עשר, אותם היהודים באים. יהודים חדשים כמעט לא באים.
תמיד אותם ילדים אומרים, שים 10,000 בהם, מי 10,000? תבדוק רוב הדברים ולא יהודים חדשים. מה יהיה איתם? מה הקשר שלהם עם היהדות? מה עושים? ולכן אני חושב שזו הבעיה הגדולה המרכזית, איך לשמור על זה בגלל. טוב, עכשיו, ותארי תודה רבה לכם, רבותיי, אתם תמשיכו. אני כבר שקט.